אני אומר, כמה וכמה נשמות מכלל ישראל שלא עלינו נפטרו, נהרגו, נטבחו בשנה האחרונה וזכו לחיים. זכו לחיים מפני שהם נלחמו למען עם ישראל, הצילו את כלל ישראל, וברגע האחרון לפני יציאת נשמה הם צעקו, שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד. הרי כולם מספרים מה שהולך שם במחנות, מחפשים תפילין, מחפשים תפילה, מחפשים מניין, לעמוד, להתפלל, יש כזאת התעוררות. זהו. הקדוש ברוך הוא אומר, אם לא ברצון, אז בכוח העולם צריך להתקיים. אם העולם צריך להתקיים, והעולם צריך לעמוד הקדושה דסידרה והיש מרבם, שזה כולל את כל כלל ישראל ביחד.